מסכת עירובין דף למד ח', אנחנו מתחילים עם המסייעתא דשמיא בדף למד ח' עמוד א', בשורה השנייה מלמעלה, במשנה רבי אליעזר אומר, יום טוב הסמוך לשבת, בין מלפני הבן מלאחריה, מראה בן אדם שני עירובין. שורם נלמד לנו שבת, אברהם בן זריפה, אברהם ניסים בן אסתר, מרדכי חיים בן בהיה, שלמה בן רבקה, מיכאל בן שרה ואברהם מורח השם תנחם בגן עדן. רפואה שלמה, רפואת הנפש של הדגוב לשלמה בן אסתר, מלכה בת לאה, משה ניסים בן רחל, רחל בת סעדה, רחל בת לאה, סמדר בת רחל, אהרון בן חנניה בן לאה. חיים אדמון בן רחל, טוביה בן רחל, ושרפואה שלמה ליהודית בת שרה, בעזרת השם. בריאות איתן, אז הביאו לדוד אורל בן שרה, עקיבא דומר רבקה, שהתחתן בקרוב, חגי בן אלקה, דניאל בן ממה, יעקב בן צאינש, משה בן מיכל, יהודה בן מיכה חנה דבורה, דוד בן מיכל, אברהם בן מתן, רחמים בן אורה, ששון בן צאינש, עודד בן פנפנתנש, תשבי יהודה בן תמר, חנן יוסף בן מרב רבקה, שמתחתן בקרוב, בעזרת השם. שמעון בן מרב רבקה, ליאור בן ברכה, ציון בן אצדה, זיוו ובון במהרה בימינו, אמן. אומרת המשנה, רבי אליעזר אומר, רק סתם רבי אליעזר, זה רבי אליעזר בן הורקנוס, נפקא מינה לדף למתחת עמוד א' למעלה, למטה. אומרת הגמרא, רבי אליעזר אומר, טוב סמוך לשבת, בין מלפניה, בין מלאחריה. אם יש יום טוב סמוך לשבת, בן אדם רוצה לעשות עירובי תחומים, או ליום טוב או לשבת, או לשתי ימים. מראה בן אדם שתי עירובים ואומר, עירובי בראשון למזרח ושני למערב, הוא שם שתי עירובים. שם עירוב אחד למזרח, אחד למערב, ואז הוא אומר, עירובי ביום הראשון, הכוונה ביום טוב שיכול להיות ביום הראשון, זה ביום שישי, זה יהיה למזרח. ובשני, הכוונה בשבת למערב, או יכול להיות בראשון למערב ושני למזרח. או עירובי בראשון ובשני כבני עירי. הכוונה, עירובי בראשון, אני רוצה ביום הראשון ללכת או למזרח או למערב. אבל בשבת אני רוצה ללכת להיות כבני עירי. דהיינו שאם אני עושה הרי עירובי תחומין, אני עושה 2,000 אמה מהעיר, אז בעצם יש לי 2,000 אמה לכל רוח מהעירוב. אבל כאן אני לא רוצה, אני רוצה ביום השני ללכת 2,000 אמה מהצד השני של העיר. אז במקרה כזה, בשני כבני עירי. העירובי בשני ובראשון כבני עירי. אני רוצה שהעירוב רק יתפוס ביום השני, כוונה בין משהו של יום השני, ובראשון כבני עירי. בקיצר, יוצא לנו שאלי בדי רבי אליעזר, אז הוא אומר, תשמע, כל יום ויום זה קדושה בפני עצמה, שבת וראש חודש, שבת ויום טוב זה שתי קדושות, ולכן כל יום ויום הוא צריך לעשות בפני עצמו את העירובי תחומים. וחכמים אומרים, או מערב לרוח אחד, או אינו מערב כל עיקר. אלי בדי רבנן, לא, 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 זה נראה שאלי בדי רבנן זה קדושה אחת. אז אתה יכול ביום הראשון, ביום השני, לערב לרוח אחד, או לא לערב בכלל. כיצד? יעשה, מוליכו בראשון, מחשיך עליו. זאת אומרת ככה, אז בעצם הוא הולך למזרח. אז ביום הראשון הכוונה בערב יום טוב הוא הולך, מחשיך עליו במזרח 2,000 אמה, מניח את, את הסעודה שם, את העירוב. ונוטלו, הוא בא לו, ונוטל ובא בחזרה ביתה. אז בשני הוא מחשיך עליו. ביום השני עוד הפעם לוקח את אותו פרוסת לחם, ככה הגמרא מבינה בדף למתת עמוד א' למעלה, שלוקח את אותו פרוסת לחם ומניח את זה בחזרה באותו מקום, מחשיך עליו ואוכלו, הוא בא לו, ואוכל את זה, הוא בא לו. למה אוכל את זה, הוא בא לו? כי כבר נהיה, זה נהיה בין השמשות שבין יום טוב לשבת. בשבת הוא כבר לא יכול לטלטל את זה בחזרה, כי ביום טוב אתה יכול לטלטל. אז אם כן, אתה צריך לאכול את זה במקום. עכשיו, הוא בא לו, ונמצא מסתכר בהליכתו, מסתכר ברובו. מסביר הזה רשי, הוא קנה לו הליכה ליום אחר, וחוץ מזה, מסתכר ברובו שיכול לאכול את זה. עכשיו, מה יהיה הדין? זה שיכול להיות יום טוב לפני שבת. מה קורה אם יכול להיות יום טוב אחרי השבת? אז בערב שבת הוא מניח שם את העירוב, ואז הוא מניח את זה שם במקום, הוא לא יכול לטלטל את זה חזרה הביתה. אחר כך ביום טוב הוא מגיע, ערב יום טוב הוא מגיע באמצע שבת, מסתכל אם העירוב נמצא, אז נמצא שם הכל בין השמשות, זה מתאים לו כדי שהוא יכול ללכת גם ביום השני, הכוונה ביום יום טוב. ואם העירוב לא נמצא, אז הוא לא יכול לערב את זה בכלל. אומרת הגמרא, אז אם כן, מסתכל בהליכתו, מסתכל בעירובו. נאכל בראשון, עירובו לראשון, ואין עירובו לשני. זאת אומרת ככה. הוא הניח את זה בבין השמשות של ערב שבת. ועכשיו יום טוב חל להיות במוצאי שבת. עכשיו הוא מגיע בשבת בצהריים לטייל, ומסתכל ורואה שם שנאכל, אז עירוב נהיה רק לראשון ולא נהיה לשני. אומרת הגמרא, אמר רבי אליעזר, מודים אתם לי שהם שתי קדושות? בא רבי אליעזר ואומר, רגע, רגע. בשביל מה אני, מה אני אומר? אני אומר זה שתי קדושות. דיינו, אני צריך לשים עירוב ליום ראשון, עירוב ליום שני, זה שבת ויום טוב, זה שתי קדושות, גם כשהם מחוברים ביחד, זה לא נקרא קדושה אחת. אני צריך לעשות לכל אחד בפני עצמו, ולכן אני עושה אחד למזרח, אחד למערב, אני יכול לעשות ביום הראשון למזרח, ביום שני למערב. אתם טוענים לכאורה זה קדושה אחת, נכון? אז אתה אומר שאם זה קדושה אחת, אז צריך לשים, אתה צריך לעשות שתי ימים למזרח. שתי ימים למזרח, שתי ימים למערב, כי אתה לא יכול באמצע היום לעשות חצי למזרח, חצי למערב, כמו שנראה בגמרא. אז בשבילכם זה נקרא שם קדושה אחת, אז שתי הפעמים, אז אם כן, אם זה קדושה אחת, למה אתם צריכים לעשות פעם אחת בערב יום טוב ופעם אחת בערב שבת? בערב יום טוב הספיק גם לערב טוב, גם לשבת. למה? כי זה רק קדושה אחת.
כך אומר רבי לזר, ואיך רשי אומר את זה בלשון הזהב שלו, דקאמריתו אין עירוב לשני דאי קדושה אחד, אבל אחד יום עריכה, ויקנה בין השמשות של ראשון לשניהם, וכיוון דשתי קדושות הן, יכול להערב לה ולשתי רוחות. זאת אומרת, בעצם מה אתם רוצים להגיד? אם אתה רוצים זה קדושה אחת, אז אין החינם אני מבין למה אפשר רק ליומיים למזרח, או ליומיים למערב. ואם כן, למה אתה צריך לבוא, ללכת פעמיים, ביום הראשון וגם ביום השני? אלא אם כן אתה צריך להגיע פעמיים, אז ביום הראשון שנעשה למזרח, ביום השני למערב, כי זה שתי קדושות שונות. קושת רבי אליעזר על חכמים, ונראה בגמרא מה הם יענו לו. אומרת הגמרא, עכשיו סתם, אני בדי רבנן לא מובן דבר אחד. מה חכמים אומרים? או מערב לרוח אחד, או אינו מערב כל עיקר. מה זה לרוח אחד? הכוונה לרוח אחד לשתי ימים. לרוח אחד לשתי ימים. ממשיכה לברייתא המשנה ואומרת, או מערב לשני ימים, או אינו מערב כל עיקר. זאת אומרת, לשני ימים לאותו רוח. אז בעצם חכמים חזרו על עצמם פעמיים. אומרת הגמרא מיד, לרוח אחד מה עינינו? לשתי ימים, לשתי ימים מה עינינו? לרוח אחד, היינו כמיתה. הכוונה היא כזאת, כשאני אומר מערב לרוח אחד, מה הכוונה? אני צריך לערב גם ליום הראשון וגם ליום השני לאותו רוח. אז מה הכוונה? לשתי ימים. אז מה שכתוב בספר לשתי ימים, מה עינינו? הכוונה, לרוח אחד בשתי ימים, היינו כמיתה, זה אותו דבר. למה אתה צריך לחזור על כל דבר פעמיים? אומרת הגמרא, אחי כאמרי לרבנן לרב אליעזר. ככה רבנן אמרו לרב אליעזר, אי אתה מודה שאין מערבים ליום אחד חציו לצפון וחציו לדרום? הרי בכי אתה לא מסכים איתנו, שיום אחד ודאי שאי אפשר חציו לצפון וחציו לדרום. אמר להם, אבל, אמר להם כן, אבל זה פירוש המילה אמת. אומרת הגמרא, אז אמרו לו, כשם שאין מערבים ליום אחד חציו לדרום וחציו לצפון, כך אין מערבים לשני ימים, יום אחד למזרח ויום אחד למערב. אמר להם, אמרו לו, כמו שאתה רוצה להגיד לי יום אחד של קדושה אחת, אז אתה לא יכול חציו לצפון וחציו לדרום, אותו דבר גם יומיים שקדושות אחד אחרי השני, שגם אי אפשר להגיד אחד לצפון אחד לדרום. ורב לזר, אתה קדושה אחת, אתה שתי קדושות. ורב לזר אומר, מה הקשר? רבי שלמה לגבי יום אחד, זה קדושה אחת, לכן אתה יכול לעשות או לצפון או לדרום, ליום אחד. אבל כשיש לך שבת ויום, אתה שתי קדושות, אז יהיה אפשר, יום אחד לצפון, יום אחד לדרום. ממשיכה עלה הגמרא ואומרת, ממשיכה עלה הברייתא, אומר הרית בהכל ברייתא אחד. הברייתא ואומרת, אמר לה מרב לזר, אי אתם יודעים שאם ירב ברגליו ביום ראשון, מערב ברגליו ביום שני? דבר ראשון, אני הפסקתי באמצע השורה, באמצע המשפט. בא להגיד לנו ככה, אומר להם רב לזר, אם עירב ברגליו, הרי אנחנו נראה את זה גם לקמן וראינו את זה לאל, שבעל הבית יכול או לערב ברגליו או לשלוח פת. שפת, הוא לא צריך, אם הוא מגיע ברגליים שלו למקום ושובט שם בבין השמשות, הכל בסדר, זה נקרא שביטה, ולא צריך פת. אבל אם הוא רוצה לשלוח על איזה שליח, אז הוא צריך לשים פת. עכשיו, אמר להם רב לזר, אי אתם יודעים שאם עירב ברגליו ביום הראשון, מערב ברגליו ביום שני? זאת אומרת, אתם מסכימים איתי שאתה מערב ברגליו ביום ראשון, מערב ברגליו גם ביום השני, נכון? אומרת הגמרא, תמשיכו הלאה. נאכל עירובו ביום הראשון, אין יוצא עליו ביום השני. הכוונה, מה קורה אם נאכל עירובו ביום הראשון? הוא לא יכול לצאת עליו ביום השני. זאת אומרת, שאתם מסכימים שבין יום הראשון ליום השני אתה לא יכול לצאת עליו. ואתם מסכימים גם כן שאתה צריך לערב ברגליו גם ביום הראשון וגם ביום השני. אמרו לו, אבל, אמרו לו, נכון, אתה צודק. אמר לה, אומר להם, הלאה, בקדושות הן. אז אמרו להם ככה, הלאה בדי רבנן זה שתי קדושות. כי אם זה קדושה אחת, אז מספיק שתלך עליו ברגליו רק פעם אחת. או מספיק שתשים עירוב פעם אחת, ולא צריך להיות בבין השמשות של היום השני. מזה שאתה צריך שזה יהיה גם ביום הראשון וגם ביום השני, משמע מכאן שזה שתי קדושות. אומרת הגמרא ורבנן, מה רבנן ינו על דבר כזה? שהם אומרים, זה קדושה אחת, מצד שני אתה צריך לערב את זה כל יום בנפרד. אומרת הגמרא, ספוק מסעב כלו, ואחל לחומר, ואחל לחומר. באו רבנן ואמרו, שמה, נכון אתה צודק, אנחנו מסופקים אם זה קדושה אחת, מסופקים אם זה שתי קדושות, ולכן, אם זה קדושה אחת, אז אנחנו צריכים ללכת לחומה, מה החומה של קדושה אחת? שרק למזרח ולא למערב, שתי ימים, לאותו כיוון. אם מצד אחד יש כולה של, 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 של קדושה אחת, שאתה יכול לערב ביום הראשון וזה חל לך גם ביום השני, לא, אנחנו מסופקים אם זה שתי ימים, ולכן על הצד שזה שתי ימים, צריך את החומרה הזאת, שצריך לערב גם ביום הראשון וגם ביום השני. ממשיכה עלה הברייתא ואומרת, אמרו לו לרב לזר. עכשיו רבנן אמרו לרב לזר, אי אתה מודה שאין מערבים מתחילה מיום טוב לשבת? שואלים אותו, הרי וכי אתה מודה שאי אפשר לערב בהתחלה מיום טוב לשבת? הכוונה, אם בן אדם לא יראה בין הפרשות של ערב יום טוב, ואז ערב יום טוב הוא, זאת אומרת, כאן אנחנו דיברנו שבערב יום טוב הוא עירב, ועכשיו הוא הולך וחוזר כדי להחזיר את אותו עירוב. ועוד רגע נראה למה. אבל באופן אוטומטי אנחנו יודעים שאם ביום טוב, ערב יום טוב הוא לא עירב. ערב יום טוב לא ערב. עכשיו, מה קרה כאן? ואז בן אדם החליט שבשבת הוא רוצה לצאת. ועכשיו, וכי אתה מודה, וגם אתה רב אליעזר שאתה אומר שתי קדושות, וכי אתה מודה שהוא לא יכול לערב רק מיום טוב לשבת. הכוונה היא, אם לא התחיל בערב יום טוב לערב רק מיום טוב לשבת, אז אתה רואה שאי אפשר מיום טוב לשבת לעשות את זה. למה לא? משמע מכאן זה קדושה אחת. אז זה כמו יום אחד שלא יכול לערב בחצי יום, אם לא ערב בין השמשות. משמע מכאן שצריך לערב מתחילת יום טוב, ולא לחכות עד אמצע יום טוב כדי לערב לכבוד שבת.
אומרת הגמרא, אמרו לו לרב לזר, אי אתה מודה שאין מערבים בתחילה ביום טוב לשבת? אמר להם אבל, אמר להם כן, אתה מסכים איתכם בדבר כזה. זאת אומרת, אם בערב יום טוב, אז יכלתי לערב על ערב יום טוב, ואז ללכת עוד הפעם ולערב בשבת. אבל להתחיל משבת זה ודאי שאי אפשר. אומרת הגמרא, אמר להם אבל, אומר להם, הלאי, קדושה אחת היא. אומרת הגמרא, מחילה, אם כן אתה רואה לי מכאן לאי, הכוונה באמת, זה קדושה אחת. למה? אז אם זה קדושה אחת, כי אם אתה רוצה להגיד שקדושות, אז למה ביום טוב אתה לא יכול להניח עירוב בשביל שבת, כי כשיום טוב חל להיות בערב שבת? אומרת הגמרא ורב אליעזר, מה יענה זה? אומר, אתה משום הכנה, מה אתם רוצים? כאן אתה מכין מיום טוב לשבת, ולא משום טעמה שזה חד יומה. באמת, זה שתי ימים, ובעיקרון, יכלת לערב ביום טוב, ללכת ביום טוב להניח שמה, בבין השבשות שביום טוב לשבת, ויכלת להניח את זה בעיקרון. אבל מכיוון שאי אפשר להכין מיום טוב לשבת, אחרי לקמן, גם כן, שהמשנה תסביר לנו, אז אם כן, כשאני הולך פעם ראשונה, שאני מניח את זה בערב שבת של יום טוב. בערב, סליחה, בין השמשות של ערב יום טוב. ואז איך אני הולך שאני מניח את זה עוד הפעם בבין השמשות של ערב שבת? לכאורה אתה גם מניח את זה מיום טוב לשבת? נראה לכמן בגמרא, הגמרא מכניסה את זה דרך אגב. אמרת הגמרא תנו רבנן, עירב ברגליו. או. תנו רבנן, עירב ברגליו ביום ראשון, מערב ברגליו ביום שני. אם בן אדם עירב ברגליו ביום ראשון, ראינו את זה מקודם לאל, מהרגל לברגל ביום שני. נאכל לרובו ביום ראשון, אין יוצא עליו ביום השני. זאת אומרת שאם נאכל לרובו ביום ראשון, אז הוא לא יכול לצאת על סמך העירוב הזה ביום השני, דיבר רבי יהודה. יוצא לנו עלי בדי רבי יהודה, שזה שתי קדושות. ולכן, אם אני מערב ברגליו ביום הראשון, אני צריך לערב ברגליו גם ביום השני. אם אני שמתי לחם ביום הראשון, והגעתי לבין השמשות של היום השני ולא מצאתי את הלחם, זה לא חל על היום השני. אומר רבי יהודה, זה משמע מכן, זה שתי קדושות ולא קדושה אחת. אומרת הגמרא, סליחה, דיבר רבי, טעות. זהו, הולך עלי בדי רבי. תנו רבנן עוד הפעם, עירב ברגליו ביום ראשון, מערב ברגליו ביום שני. נאכל לרובו ביום ראשון, אין יוצא עליו ביום השני. אם נאכל לרובו ביום ראשון, אז הוא לא יכול לצאת עליו ביום השני. למה? כי זה שתי קדושות ואין עליו חשש ספק. אומרת הגמרא, רבי יהודה אומר, הרי זה חמר גמל. אומר רבי יהודה, לא. הוא מסופק. זאת אומרת ככה. לפי שיטת רבי, אם הוא עשה את העירוב ביום הראשון ולא עשה את העירוב ליום השני, אז ביום הראשון היה לו את האלפיים אמה מהבית שלו לעירוב, ועוד אלפיים אמה מהעירוב הלאה, ומהצד השני של הבית שלו לא היה לו אלפיים אמה, כי בעצם הוא גר בעירוב. ביום השני, אתה יכול ללכת מהבית שלך אלפיים אמה לכל רוח, אלפיים אמה עד לעירוב, שזה אלפיים אמה, אבל אתה לא יכול להשתמש בעירוב, אז בעצם אתה יכול ללכת באלפיים אמה של הצד השני. כמו שאם העירוב היה במזרח, אתה יכול ללכת גם אלפיים אמה, צד מערב, למה? כי העירוב לא תופס. אבל רבי יהודה אומר, איזה חמר גמל. עלי בדי רבי יהודה, זה נקרא חמר גמל. ראינו כבר במשנה מה זה נקרא חמר גמל, הכוונה היא כזאת, שבעירוב שבין הבית שלו לעירוב, זה אלפיים אמה, הוא יכול ללכת. עכשיו, מצד אחד, יכול להיות שהעירוב הזה, מצד אחד יכול להיות זה קדושה אחת, אז הוא יכול ללכת עוד אלפיים אמה, מציין כן את האלפיים אמה של צד השני, הוא לא יכול ללכת. יכול להיות שזה קדושות, אז הוא לא יכול ללכת עוד אלפיים אמה, אבל כן את האלפיים אמה הזאת, הוא כן יכול ללכת. אז לוקחים את שתי החומרות, ואומרים, אל תלך את האלפיים אמה שמהבית שלך לצד השני, ואל תלך את האלפיים אמה מהעירוב והלאה, אלא יש לך רק את האלפיים אמה מהבית שלך ועד העירוב. אז יוצא שעלי בדי רבי יהודה אנחנו מסופקים. אם זה קדושה אחת או שתי קדושות, ואני בדי רבי שאמר את בהתחלה, אנחנו אומרים זה שתי קדושות לכל דבר. ואז מלם, אם נאכל לרובו בראשון, אין יוצא עליו בשני, וזה, עלי בדי שתת רבי. עלי בדי רבי יהודה אנחנו אומרים, זה קדושה אחת, ספק קדושה אחת, ספק קדושות. אומרת הגמרא, רבי שמואל בנו של רבי יוחנן בברוקה אומר, רשב"ג ורבי שמואל בנו של רבי יוחנן בברוקה אומרים, עירב ברגליו בראשון, אין מערב ברגליו בשני. אמר רבי שמואל בנו של רבי יוחנן בברוקה, אם יערב ברגליו בראשון, הוא לא, אין מערב ברגליו בשני, כי הוא לא צריך לערב. למה? זה קדושה אחת, וזה כמו יום אחד ארוך. אז אתה יכול בערב, הם חולקים על רבנן של המשנה שלנו, אתה יכול בערב יום טוב, אתה יכול בערב יום טוב, לערב פעם אחת, וזה מספיק לך גם ליום טוב, גם לשבת. אמרת הגמרא, נאכל לרבו ביום ראשון, יוצא עליו בשני. אם נאכל לרבו ביום ראשון, הכוונה, תנחת בערב יום טוב את הלחם. עכשיו מגיע ערב שבת, נאכל לרובו, אתה יכול לצאת עליו, למה? כי זה קדושה אחת, מה שהנחת בערב עם טוב, מספיק להכל. אם כן, ראינו מכאן מחלוקת משולשת. עלי בדי שיטת רבי, אנחנו אומרים זה שתי קדושות לכל דבר. עלי בדי שיטת רבי יהודה,
זה ספק קדושה אחת, ספק קדושה שתי קדושות, ונכן נוקטים את החומה של הקדושה, הוא כמו חמר גמל, כמו שאנחנו אמרנו, חמר הולך אחרי החמור, גמל הולך לפני הגמל, בן אדם שלוקח גם עם חמור, גם עם גמל, הוא נמשך לשתי הכיוונים, גם מאחורה וגם מקדימה. מה שאין כן, ולכן במקרה כזה, אלפיים אמה שבין הבית שלו לעירוב יכול ללכת, מהעירוב והלאה עוד אלפיים אמה, הוא לא יכול ללכת ביום השני, ומהבית שלו לצד השני גם לא יכול ללכת אלפיים אמה. אני בדרשב"ג ורבי שמואל בנו של רבי חמא ברוקה, אומרים עירב ברגלה בראשון, לא מערב ברגלה בשני, נאכל יבוא בראשון, יוצא עלה בשני, זאת אומרת זה קדושה אחת ולא שתי קדושות, ולא צריך לערב פעם שנייה, רק פעם ראשונה בערב יום טוב, וזה מספיק גם לאותם גם לשבת. אומרת הגמרא אמרה, אבל אחר כי ארבע זקנים הללו, ועלי בדרב לזר, דאמר שתי קדושות הם. אומרת הגמרא, הלכה כמו ארבעת הזקנים האלה, ועלי בדרב לזר שאמר שתי קדושות הם. איפה רב לזר? אנחנו ראינו אותו במשנה, שרב לזר אמר במשנה, יום טוב סמוך לשבת, בין מלפנה בין אחריו, מערב אדם שתי עירובים, ואומר עירובים בראשון למזרח, בשני למערב, בראשון למערב, בשני למזרח, אין לנו שום בעיה. הלכה כמו רב לזר, שזה שתי קדושות, וכמו ארבע זקנים. אומרת הגמרא, ואילו אין ארבע זקנים. הרשב"ג, רבי שמואל ברבי יוחנן בן ברוקה, שאנחנו אמרנו לכאורה, זה קצת לא מובן, כי רבי שמואל בן ברוקה בכלל אמרו שזה קדושה אחת. אבל, אומרת הגמרא, רבי אלעזר ברבי שמעון, ורבי יוסי ברבי יהודה סתימתה. אומרת הגמרא, רבי אלעזר ברבי שמעון, ורבי יוסי ברבי יהודה סתימתה, הכוונה היא כזאת, שכל מה שראה הרבי את דבריו במקומות הרבה, ושנה אותו במשנה סתם, זה בדרך כלל רבי יוסי ברבי יהודה. אף פי שאנחנו יודעים שסתם משנה רבי מאיר, אבל הוא ראה הרבה סתימות כמו רבי יוסי ברבי יהודה. והיא כדאמר, אחד מיני הוא רבי אלעזר, הוא מפיק רבי אלעזר, הוא מפיק רבי יוסי ברבי יהודה סתימתה. יש כאלה שאומרים שלא רבי יוסי ברבי יהודה, אלא זה רבי אלעזר, וסתם רבי אלעזר זה רבי אלעזר התנא, רבי אלעזר בן שמוע. אומרת הגמרא, עכשיו, אם כן, ראינו ארבעה רבנים. היה לנו את רבי שמואל בנו של רבי חמא, שסוברים שזה שתי קדושות. רבי שמואל בנו של רבי חמא ברוקה, רשב"ג, רב אלעזר ברבי שמעון ורבי יוסי ברבי סתימתה. שואלת הגמרא, ויש כאלה שרבי אלעזר ברבי שמוע. שואלת הגמרא, דה רשב"ג ורבי שמעון ברבי יוחנן בן ברוקה, איפכא שמינא לו. הרי רבי שב"ג ורבי שמעון ברבי יוחנן בן ברוקה אמר, עירב ברגלה בראשון, אין מערבים ברגלה בשני, כמובן לא צריך, זאת אומרת קדושה אחת. ואיך אתה אומר שסוברים כמו רב אלעזר, שזה שתי קדושות? אומרת הגמרא, איפוך. אין הכי נמי, תהפוך ותגיד שרשב"ג ורבי שמעון בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, אמרת הגמרא, אומרים שעירבר ברגליו בראשון מערב ברגליו בשני. וזה הכוונה שהיא פה שצריך את זה. שואלת הגמרא, יחי, היינו רבי, אז אם כן זה אותו דבר, זה כמו רבי. כי הרי מה רבי אמר? שזה קדושה אחת, שזה שתי קדושות. ומה אתה אומר שרבי שמעון בראש הרבה במקורים? גם זה שתי קדושות, כי אתה הופך אותם, ואתה רוצה להגיד שאם עירב ברגליו בראשון מערבים ברגליו בשני, כי זה שתי קדושות. אם כן זה כמו רבי, אומרת הגמרא, אמא וכן אמר רשב"ג. אומרת, אם כן, תגיד, וכן אמר רשב"ג. אז אנחנו הפכנו את רשב"ג ברבי שמעון בן אשר בחוב ברוקה, ואנחנו אמרנו שהם מסורבים שתי קדושות, ולא קדושה אחת כמו שהבנו מקודם. אומרת הגמרא, ולחשוב נמי רבי. אומרת הגמרא, אז למה נחשיב גם את רבי? אומרת הגמרא, הרי רבי מה אמר? שזה שתי קדושות, נכון? אומרת הגמרא, הרי אנחנו ראינו את זה, את רבי בהדיה, שהוא אמר, עירב ברגלה ביום הראשון, מערב ברגלה ביום שני, נאכל לרבו ביום ראשון, יוצא עליו, אין יוצא עליו ביום השני. זאת אומרת, עלי בדרבי אנחנו רואים שתי קדושות. אז למה אתה אומר לי, רשב"ג ברבי שמואל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, סוברים כמו רבי, שזה שתי קדושות, נו, אז תגיד גם את רבי. אומרת הגמרא, רבי תנא לה ולא סבר לה. אומרת הגמרא, רבי, הוא שנה את זה, שזה שתי קדושות, אבל הוא עצמו לא סבר את זה. שאלות הגמרא, אם כן, תגיד לי גם כן ככה. רבנן נמי, תנו לו ולא סברו לו. רבנן, הכוונה, רשב"ג ורבי שמואל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, אולי גם הם כאן אמרו את זה, והם לא סברו את זה. זאת אומרת, למה אתה צריך אומר לי לגבי רבי שמואל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה ורשב"ג, שאתה אומר עירב ברגליו, אתה אומר ראשון, אין מהרגליו ברגל שני, אתה אומר איפוך, אולי הם אמרו את זה ולא סברו את זה גם כן. אומרת הגמרא, זאת אומרת, אמר רבי תנא לא סבר לי, רבנן נמי תנא לא סובר לי. אמרת הגמרא, רב גמרא גמיר למסביר הזה רש"י, מהרב שלו שמע שארבעה זקנים סוברים כמו רב לזר, אבל רבי תנא ולא סבר לו. זאת אומרת שלא תגיד לי שרבי שמואל בנו של רבי ברוקה ורשב"ג הם לא סוברים שתי קדושות, אלא סוברים קדושה אחת. הם סוברים שתי קדושות, ורבי לא סובר שתי קדושות, ואין הכי נמי מה שרבי אמר את זה, הוא אמר את זה בשם רבו ולא סבר להם. אומרת הגמרא, כי נח נפשי דרבונה, עייל רב חיסדה למירמה דרבה דרב. כשנפטר רבונה, עלה רב חיסדה לישיבתו, והוא רצה להקשות סתירה מרב. מי אמר רב הלכה כארבע זקנים ואני בדרב לזר? דאמר שתי קדושות, המחיר רב אומר שתי קדושות. דיינו כמו ארבע זקנים ואני בדרבי אליעזר, שזה רבי אליעזר הגדול, והיתמר.
שבת ויום טוב. רב אמר נולדה בזה, אסורה בזה. אם כן, לגבי שבת ויום טוב, ביצה שנולדה בשבת, או ביצה שנולדה ביום טוב, אסור באותו יום. מה קורה אם ביצה שנולדה בשבת ונולדה, ואחר כך הגיע יום טוב, או נולד ביום טוב והגיע שבת לאחרי זה, אז אומרת הגמרא, נולדה בזה, אסורה בזה, אתה רואה לי מכאן שזה קדושה אחת ולא שתי קדושות, אז איך אתה רואה, למה שאם זה היה שתי קדושות, הנולדה בזה היה צריך להיות מותר ביום השני. אומרת הגמרא, אמר רבא, אתה משום הכנה. אומרת הגמרא, שמה, למה זה נולדה בזה, אסורה בזה? אומרת הגמרא, זה משום הכנה. מה הכוונה הכנה? ששבת יכול להכין, יום חול יכול להכין לשבת, אבל יום טוב לא יכול להכין לשבת, ושבת לא יכול יום טוב. אומרת הגמרא דתניא, וזה הגמרא מובא בבית צדף בית עמוד ב', וכתוב, ביום השישי והכינו, והיה ביום השישי והכינו את אשר הביאו. אומרת הגמרא, חול מכין לשבת, וחול מכין ליום טוב, ואין יום טוב מכין לשבת, ואין שבת מכינים ליום טוב. מסביר הזה התוספות, שסתם יום שישי זה יום של חול, ולכן בא להגיד לנו, והיה ביום השישי הכינו את אשר הביאו. אתה יכול להכין מיום חול לשבת, אבל אתה לא יכול להכין מיום טוב לשבת, ולא משבת ליום טוב. אומרת הגמרא, אז אם כן יוצא לנו מכאן כאן, רב סובר שזה שתי קדושות ולא קדושה אחת. איי, למה ביצה שנולדה בשבת אסורה ביום טוב, וביצה שנולדה ביום טוב אסורה בשבת? כי אסור להכין משבת ליום טוב, מיום טוב לשבת. אומרת הגמרא, אמר לאבא אלעד אתנן, כיצד הוא עושה? מוליכו בראשון מכשיר חלב. הרי מה אנחנו אמרנו? אנחנו אמרנו כיצד הוא עושה עלי בדשתת רבנן. מוליכו בראשון ומכשיר חלב, זה ראינו את זה במשנה. ונוטלו הוא בא לו, בשני הוא מכשיר חלב, ואוכלו הוא בא לו. אומרת הגמרא ככה, אז ביום הראשון, אם יום טוב חל להיות בערב שבת, ביום הראשון הוא לוקח את ה... בערב יום טוב הוא מגיע, מניח את זה בין השמשות, מכשיר חלב, חוזר מחזיר את זה הביתה. ביום השני מגיע עוד הפעם בשבת, ובין שבת, ביום טוב לשבת, ומניח את זה. אומרת הגמרא, נוטלו הוא בא לו, בשני מכשיר חלב, ואוכלו הוא בא לו. אומרת הגמרא, אתה מכין מיום טוב לשבת. כאן מה הבן אדם הזה עושה? הוא מכין מיום טוב לשבת. למה? שביום טוב הוא מגיע כדי להניח את הפת בשבת. אומרת הגמרא, אמר רב, מי סבר צוף היום קונה עירום? תחילת היום קונה עירום. ושבת מכינה לעצמה. אומרת הגמרא, תדע לך, זה לא שהסוף, אם היית מניח את זה ביום טוב, ובין השמשות, שזה סוף היום של יום טוב היה, היה קונה את העירום, אז היה מכין מיום טוב לשבת. אבל לא, זה לא סוף היום. דיינו, סוף יום טוב קונה את העירוב, סוף יום שישי קונה את העירוב, אלא תחילת יום שבת קונה את העירוב, ולכן הקניין של העירוב נהיה בשבת ולא נהיה ביום טוב. וזה מה שאומרת הגמרא, אמר לרבא, מי סבר צוף היום קונה עירוב? תחילת היום קונה עירוב. ושבת מכינה לעצמה. שואלת הגמרא, אלא מתי יערבו בלגין? וכאן הגמרא שואלת, אנחנו למדנו את זה מקודם, בדף למדו במוד א', שלגין תבול יום, שאנחנו אמרנו שמילאה בזה את החבית. הרי אנחנו למדנו שלגבי לגין תבול יום, שמילאתי בזה את הטבל ועדיין, זאת אומרת, ואת הטבל הזה אני רוצה לפרוש את תרומת מעשר, זאת אומרת, זה היה מעשר. ועכשיו, לגין תבול יום צריך ערב שמש בשביל שלא יתאמה תרומה. אבל בינתיים זה טבל, והטבל הזה מעורבה בזה תרומה, אנחנו לא מתייחסים לזה כרגע כל עוד שאין בזה תרומה בפני עצמה. אז עכשיו אנחנו אמרנו שאי אפשר לערב בלגים האלה, למה אי אפשר לערב? אז עכשיו ככה, כי אם אתה אומר לי, מתי נהפך להיות? מתי נהפך להיות הלגין יהיה טהור? והרי אנחנו אומרים, הלגין יהיה טהור רק בחשיכה, בסוף בין השמשות. ורק אז אנחנו אומרים, זה נהיה טהור, ורק אז הוא אומר שאז יחול על זה שם תרומה. ואם כן, במקרה כזה שאתה אומר שתחילת שבת קונה, אז אם כן, אז מה הבעיה? אפשר לערב בלגין. ולמה אנחנו אמרנו שבלגין האלה, נכון אנחנו אומרים שרק בלילה, אני רוצה, שרק בלילה אני רוצה שזה יחול על זה שם תרומה, ולכן אחרי שזה אחרי ערב שמש, ואם יש ערב שמש, כבר לא יכול לתמות את התרומה. מצד שני, אתה יכול גם כן להגיד, שכמעט שתחילת יום הבא קונה, אז אם כן, הוא יכול לקנות את העירוב. למה אנחנו אמרנו בלגין שלא קונה את העירוב? אומרת הגמרא, אלא מעתה יערב בלגין, יערב בלגין, אומרת הגמרא, אין הסעודה ראויה מבעוד יום בלעיקם. אומר, לא, הבעיה, יכלנו לערב בלגין ברעיון, אבל מכיוון שאנחנו צריכים שתהיה סעודה ראויה מבעוד יום, וזה סוף כל סוף, לא עדיין מבעוד יום לא ראוי, מכיוון שזה עדיין טבל. אומרת הגמרא, אלא עד אתן רב אלעזר מיום טוב וסעודה לשבת, בין מלפניה, בין מלאחריה, מהרי הבדם שתי עירובים. הבין הסעודה ראויה מבעוד יום ולעיקה. כאן רב אלעזר אומר, שיום טוב סמוך לשבת, בין מלפניה, בין מלאחריה, זה בעצם המשנה שלנו. אז בן אדם יכול לערב שתי עירובים. הרי איך אתה יכול לערב שתי עירובים? אנחנו מבינים שזה מדובר לסוף 2000 ממה של מזרח, וזה לסוף 2000 ממה של מערב. אז עכשיו סוברת הגמרא,
אומרת הגמרא, אבא, אינן סעודה ראויה מעוד יום וליקה. הרי אני בדרב לזה, אנחנו אמרנו שאתה יכול לשבת לעשות את זה למזרח, וליום טוב לעשות את במערב. עכשיו, אני הנחתי לשבת במזרח, סליחה, ליום טוב במזרח. ולשבת, אני שמתי את זה כאן, אני אומר, זה יקנה, שיהיה בין השמושות של שבת, זה המערב. רגע, רגע, הרי זה מחוץ לאלפיים, הרי זה, יש לך אלפיים אמה עד העירוב הזה, ועוד אלפיים אמה חוצה, זאת אומרת, אין לך את האלפיים אמה של הצד השני. ומכיוון שאין לך את האלפיים אמה של הצד השני, אז זאת אומרת שעד שלא נהיה ליל שבת, אתה לא יכול בכלל להגיע לכאן. אם אתה לא יכול להגיע לכאן, זה לא סעודה ראויה מבעוד יום, כי אין לך אפשרות גישה לזה. כי הרי אנחנו אומרים, כל יום טוב יש לי רק 4,000 אמה לכאן, ואין לי 2,000 אמה לכאן. אז אם כן, במקרה כזה, בילד אתנן רב אלעזר אומר, יום טוב אסור לשבת, בין מלפניה, בין מלאחריה, נערב אדם שתי עירובים. הוא אומר, תגמר, איך אתה אומר, רבה, הנה סעודה ראויה מבעוד יום, הרי הוא לא יכול ללכת לצד השני, למה? כי הוא בעצם יש לו 4,000 אמה לצד אחד, דהיינו 2,000 אמה מהעירוב הראשון, והוא לא יכול להגיע לעירוב השני רק עד שעבר יום טוב והתחיל שבת, אז זה כבר לא סעודה, שהוא מוכנה מבעוד יום. אומרת הגמרא, מי סבר דמניח לבסוף 2,000 אמה לכאן ובסוף 2,000 אמה לכאן? מה אתה חושב? שהוא מניח 2,000 אמה לכאן, 2,000 אמה לכאן? לא! דמניח לבסוף 1,000 אמה לכאן ובסוף 1,000 אמה לכאן. הכוונה היא כזאת. הוא צריך ללכת 3,000 אמה לכאן. אז מה הוא אומר? בסוף 1,000 אמה הוא מניח עירוב, ומכאן הוא הולך עוד 2,000 אמה. אבל בצד השני יש לו עוד 1,000 אמה. כי בעצם מהעירוב יש לו 2,000 אמה לכל רוח. זאת אומרת, זה 1,000 אמה עד הבא. יש לו עוד 1,000 אמה לכאן. ואז כן, יש לו גישה לאוכל שבצד השני. אומרת הגמרא, וזה מי סבר, דמנח לבסוף 2,000 אמה לכאן, ובסוף 2,000 אמה לכאן? לא, דמנח לבסוף 1,000 אמה לכאן, ובסוף 1,000 אמה לכאן. שואלת הגמרא מיד, ואלה אדם הרב יהודה ירב ברגליו ביום ראשון, מרב ברגליו יום שני. זאת אומרת, אם בן אדם ירב ברגליו ביום ראשון, אומר רב יהודה שצריך לרב ברגליו ביום שני, כי רב יהודה סובר שזה שתי קדושות. אומרת הגמרא, ירב בפת ביום ראשון, מערב בפת יום שני. אם הוא ירב בפת יום ראשון, הוא מערב בפת יום שני, ולכמה אנחנו נראה שמדובר גם באותו פת. שואת הגמרא, רק הם יכין מיום טוב לשבת, הכוונה היא כזאת, כשמערב ברגליו בשני, אז מיום טוב לשבת. עכשיו, בשלמה לגבי המערב בפת, אתה אומר שתחילת היום קונה את העירוב, והעירוב של הפת זה, הוא שותק, אז כשהוא מניח את הפת זה עדיין לא קנה, מתי הוא קונה את זה? רק למחרת בבוקר, אז שבת קונה לעצמו. אבל כשהוא מערב ברגליו, אתה רואה, הוא הולך במיוחד כדי לערב ברגליו, אז הוא מכין משבת, מיום טוב לשבת. אומרת הגמרא, מכין מיום טוב לשבת, אמר למי סבר דאזיל, ואמר בידי, דאזיל בשתיק. ויאטיב, אומרת הגמרא, לא מדובר שהוא הולך ואומר, אלא הוא שותק, וברגע שהוא שותק, אז לא ניכר שהוא מכין מיום טוב לשבת, אז זה מותר. שואלת הגמרא כמן, כמו מי זה הולך? כי רבי יוחנן בן נורי, דאמר חפצי הפקר קונים שביתה. הכוונה זה כמו רבי יוחנן בן נורי. רבי יוחנן בן נורי, לכמה אנחנו אומרים, שהוא אומר שבן אדם יושן גם קונה שביתתו. כמו שחפצי, למה? כמו שחפצי כפיר באלמה, שאדם לא מקנה להם שמיטה, הם כן קונים שביתה. אותו דבר, גם בן אדם ישן, הוא גם, זאת אומרת, בלי הכרה, הוא כן קונה לעצמו שביתה. אז אם כן, גם כאן אותו דבר, שלא צריך להגיד את זה בפירוש. אומרת הגמרא, מי אמר לך, זה הולך על ידי רבי יוחנן בן נורי. אפילו אתה אומר, רבנן עד כל הפליגה, רבנן על ידי רבי יוחנן בן נורי לבישן. זה לא מציע, אמר, הכוונה, מה, כל מה שרבנן חולקים הרבי יוחנן בן נורי, זה דווקא לבישן, שהוא לא יכול להגיד כאן שביתתי. אומרת הגמרא, אבל בניאור, די בא אליהם, רמציה אמר, אף על גב דלא אמר, כמאן דאמר דמי. אבל בן אדם ניאור שיש לו יכולת להגיד את זה, אין הכי נמי, הוא יכול, גם בלי להגיד, לקנות את מקום שביתתו. אומרת הגמרא, אמר לי רבא בר חנין לאביי, איה ושמיע ללמר, אומר לו רבא בר חנין לאביי, איה ושמיע ללמר, מאן דתני, לא ילך אדם לסוף שדהו, לידע מה היא צריכה כיוצא בו. הכוונה שבן אדם לא ילך לסוף שדהו, לדעת מה היא צריכה. למה? למה? כי זה בעצם הוא רוצה ללכת בשבת, כדי לדעת מה היא צריכה לאחר השבת, כי זה מכין שבת לכל. אותו דבר גם כן כאן, לא יטייל אדם על פתח המדינה כדי שייכנס למרחץ, מיד. הכוונה, הבן אדם בשבת או ביום טוב, סמור לך שכה, הולך עד פתח המדינה, הכוונה כדי להתקרב למרחץ, להיות מזומן להיכנס שתחשך מיד. משמע מכאן שאף על פי שהילוך גרידה הוא עשה, ולא אמר שום דבר, אז זה אסור. ולגבי עירוב גם כן, אי בדיבור האסור משום הכנה, גם כן בשתיקות יהיה אסור. אומרת הגמרא, אמרת הגמרא, אז אם, אז אומר לרב חנין, אמר לרבא בר חנין לאביי, יהיה בשמיע למה רד דתניא, לא ילך אדם בסוף שדהו, לדע מה יצריך כי היוצא בו, לא יטייל אדם על פתח מדינה, כדי שייכנס למרחץ מיד, עד הרבה. אומרת הגמרא, חוזר בו, למה? כי הנה תורה שאפילו אם בן אדם שותק ולא אמר שום דבר, בכל אופן אסור לו לעשות, להכין את זה, כביכול להכין דבר, משבת לחול או מיום טוב לחול. אומרת הגמרא ולא היא, אל תביא לי ראיה מזה. שמע לה, הוא באמת שמע את המאמרה הזאת, שלא ילך אדם לסוף שדהו, לדע מה היא צריכה לו, כיוצא בו, והוא סובר את זה, ובכל אופן הוא סובר את ההלכה שלו, שבן אדם יכול להערב ברגליו. למה? אומרת הגמרא ולא היא, שמי אלה ולא עד הרבה, הוא לא חזר בו. אתה מוכמילת.
הכוונה, כשבן אדם הולך לסוף שדה או לדם היצריכה, אנשים מסתכלים ואומרים, רגע, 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 מה עושה בשדה שלו? בטח הוא רוצה את זה כדי לדעת מה היצריכה. אותו דבר שבן אדם מטייל על פתח המדינה, ואז רואים אותו, נכנס למרחץ. למה הוא מגיע על פתח המדינה? למרחץ. אומרת, אחלה, לא מוכרח בלתה, בן אדם מטייל בשדות. לא מוכרח שהוא רוצה דווקא לעשות עירוב. למה? איצוב אומר רבננו, אמר, שמע אתה משכת? אם הוא תלמיד חכם, יגידו, שמע, הוא בטח חושב על לימוד תורה, ומשך אותו על לימוד, החוצה. ויהיה מארץ הוא, אמר, חמרה ירקס לי, יגידו שהמור ברח לו, וכאן הוא הולך להחזיר אותו בחזרה, שאפילו בשבת מותר להחזיר את זה בתוך התחול, הבית שלו, אבל דבר שאסור לו לעשות בשבת, אסור לו לזמן את עצמו, ולגמרי. אומרת הגמרא גופה, ראינו מקודם, אנחנו בואו נגיע עוד כמה שורות, נגיע למשנה בעזרת השם. אומרת הגמרא גופה, אמר רב יהודה, יראה ברגלה ביום ראשון, מראה ברגלה בשני. אנחנו אמרנו ככה, רב יהודה אמר, שאם יראה ברגלה ביום ראשון, מראה ביום שני. אז אנחנו אמרנו, זה לא נקרא הכנה מיום טוב לשבת, למה? מכיוון שזה, הוא עשה את זה בשתיקותה. אומרת הגמרא, יראה בפת ביום ראשון, מראה בפת ביום שני. אם הוא יראה בפת ביום ראשון, הוא מראה בפת ביום השני. למה? אז מדובר כאן שהוא יראה בפת ביום ראשון, אנחנו מביאים, ונאכל לרובו מערב, סליחה, ולא נאכל לרובו, מהפעם השני, יראה בפת בראשון, מערב ברגליו בשני. אם הוא יראה בפת בראשון ונאכל לרובו, אז תערב ברגליו ביום השני. יראה ברגליו בראשון, אין מערב בפת בשני, שאין מרבים בתחילה בפת. אומרת הגמרא ככה, אם הוא עירב ברגליו בראשון, אז ביום ראשון ביום טוב, הוא לא מערב בפת ביום השני, שאין מרבים בתחילה בפת. למה אין מערבים בתחילה בפת? מכיוון שמיום טוב לשבת, כי זה הכנה, כי אנחנו אמרנו, כי עכשיו הוא קורא לזה, הוא קורא לזה, עירוב. אומרת, אם הערב בפת ביום ראשון, מערב בפת ביום שני, אם הוא ערב בפת ביום ראשון, מערב בפת ביום השני, לכאורה, איך הוא מותר? אומרת, הגמרא, אמר שמואל באותו פת, מדובר באותו לחם עצמו. ואם זה באותו פת, אז לכאורה זה מותר, כי זה לא נקרא מיום טוב לשבת. אומרת, הגמרא, אמר רבה שידי כאן היום המתניתין, בוא נדקדק את המשנה, דקטני, כיצד הוא עושה, מוליכו בראשון המחשיך עליו, ונוטל, ונוטלו, הוא בא לו בשני ומחשיך עליו, ואוכלו, ואוכלו הוא בא לו, זאת אומרת, נוטלו בראשון, מוליכו בראשון המחשיך עליו, ונוטלו, הוא בא לו. בשני מחשיך עליו, ואוכלו הוא בא לו, משמע מכאן, שגם ביום הראשון וגם בשני, עושה את זה עם אותו לחם. שואלת הגמרא ורבנן, רבנן הכוונה היא כזאת, זה רבא בר בחנין, ששאל את אביי, והם אומרים, אביי ורבא, סליחה, אביי ורבא בר בחנן, שהם שאלו על הכנה דרבא, והם לא לומדים את זה שמשום הכנה, אז אם כן, מה יגידו, למה במשנה שלנו אומרים שצריך לחזור על אותו לחם, הרי הם לא סובבים את ההכנה, אומרת, דילמה, אתה מצאה טובה כמה שמה, אני בא להגיד לך הצעה טובה, אתה רוצה לחסוך בלחם, רוצה שיהיה לך בקלות, תשאיר את אותו לחם, כדי שתוכל תמיד להחזיר אותו בחזרה לאותו מקום. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. דף למד ח' בהלכה. יצא חוץ לתחום בשוגג, או מתוך אונס. אז זאת אומרת, מקודם אנחנו למדנו, מי שיצא חוץ לתחום מדעת ורצון, אפילו לא יצא אלא עמה אחת בלבד, אין לו רק 400, וצריך להישאר שם עד מוצאי שבת. יצא חוץ לתחום בשוגג, או מתוך אונס, ועדיין לא יתחק מתחומו 400, הרי זה כאילו לא יצא ויכול לחזור לתחומו, והרי הוא כבני עירו שיצא ממנה. זאת אומרת, אם הוא יצא בשוגג בטעות, יצא רק עמה אחד או שתיים, הוא יכול לחזור בחזרה. אולי אם כבר יתרחק מתחומו 400, אין לו אלא 400, אך אם הגיע לתוך עיר או לרשות היחיד, גם כניסתו לאותו עיר, אתה בשוגג או באונס, יכול להלך בכולה. זאת אומרת, שאם הוא בטעות, הוא יצא מ-2000 ממש שלו, והמשיך הלאה, ופתאום הגיע לעיר, פתאום נזכר שהוא מחוץ לתחום שבת, הוא יכול להסתובב בכל העיר, כל העיר זה כמו 400. אומרת ההלכה, מי שיצא חוץ לתחום בשוגג יותר מ-400 ושגג וחזר לתוך תחומו, הרי הוא כמי שלא יצא, ומהלך בכל תחומו כבתחילה, אולם אם חזר מדעת ורצון, אין לו אלא 400, ואם נכנס לעירו, הרי כולו כ-400. זאת אומרת, הכוונה היא כזאת, אם הוא יצא מחוץ לתחום בטעות וחזר בחזרה בטעות, אז הוא יכול לחזור בחזרה לתחום. חזר, יצא בחוץ לתחום בטעות וחזר בחזרה בכוונה, יש לו רק 400, אבל אם חזר לתוך העיר, יש לו את כל העיר. מי שיצא חוץ לתחום בהיתר, גון לצורך פיקוח נפש או לצורך יולדת, יש לו 2000 ממה לכל צד מהמקום שהגיע אליו. ואם הגיע לעיר, הרי כאנשי העיר, הוא מהלך בכל העיר, וב-2000 ממש שבסביבותיה. זאת אומרת, כל בן אדם שהגיע בשביל לצורך מצווה בהיתר, אז במקרה כזה הוא מגיע לאותו עיר, יש לו 2000 ממה לכל רוח מתוך העיר עצמה. ואם תחומי מקום הגיע אליו מובלעים בתוך תחומו שיצא משם, הרשה לחזור לביתו, ויש לו 2000 ממה סביב ביתו. הכוונה, הוא יכול בחזרה לחזור בחזרה הביתה, וחוץ מזה הביתה יש 2000 ממה לכל רוח. היתר זו אף לאחר שסיים להתעסק בצורך פיקוח נפש או היולדת, יש את היתר הזה, משום שאם לא ירשה לזוז מהמקום שהגיע אליו, ימנע עצמו שלא לצאת עוד לצרכים אלו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.